עכשיו צ'כיה הולנד. עוד לא היינו כאן עם 22 דקות מאופסות, כנראה שלא הרבה קרה באצטדיון לטנה בפראג, כאשר צ'כיה בתלבושת הלבנה תוקפת את השער של הולנד. וואו, איזה גול! איזה שער לצ'כיה, שער נפלא של דוקצל או דוקל. אנחנו צריכים להכיר מחדש את האיש המחדש הזה של נבחרת צ'כיה, בורק דוצ'קל. ובורק דוצ'קל הוא הבורג הרציני עכשיו שמביא לנו את הפתיח הנפלא הזה בפראג. פשוט גול אדיר עם סיומת קטלנית, כאשר הוא מקבל את הכדור מהחלוץ שמוריד לו את הכדור, והבעיטה שלו תוך כדי דרופקי אל הפינה, שום סיכוי לסילנסן, אבל ביצוע מושלם. הנה נראה את זה שוב, כאן הכדור מגיע לחלוץ עם הגב, פיבוט, מוריד לו, נגיע, פשוט שער מדהים. כן, דוצ'קל, חלוץ ספרטה פראג, ששיחק באירופה ברוזנבורג הנורווגית, טוניה ספור הטורקית, ועכשיו עושה את הספצח החשוב הזה כל כך לצ'כים בבית. חזרנו לאוסלו, איטליה מובילה מהשער של סימונה זאזה. איך זה מתחבר לי לגגה, ליידי גגה, לא יודע למה. הולנד עם כדור קרן בצ'כיה בפיגור 1-0. יש לנו דחיפה ברחבה, אבל אין שריקה. זה שוב מגיע לדיפאי, ממפיס דיפאי. עכשיו ההגבהה של בליד, וזה 1-1! דה פריי! האם זהו הבלם של לאציו החדש שמכניע את פטר צ'ך? מה שבטוח, ראינו את ון ניסטלרוי שם מאושר. אחד מהגדולים שבשחקני המונדיאל, גם המבשל היה פנטסטי, דיילי בלינד, וזה 1-1, הולנד חוזרת למשחק בפראג. פעולה מצוינת גם של המבשל וגם של הכובש, שום סיכוי לצ'ך. הוא עושה תנועה לצד אחד, תנועה, כדור מגיע לצד השני, מנוטרל, אפשר לראות את התסכול.